שלום כל אדם. ובזנב לרעיות ואל תירוש. לשואלים. קודם כל צריך להגיד שלום יפה לכולם. מה זה קשור לדין השני? שבזנב לרעיות ואל תירוש לשואלים. אז המפרשים אומרים, תקדים שלום. אבל חיבור אמיתי, תדאג שזה עם אנשי מעלה. תקדים שלום, זה ברור שאנחנו נחמדים לכולם. אבל להיות באמת מחובר, אתה חייב למצוא עריות. ותהיה מחובר גם אם אתה פחות מהם, גם אם אתה לא מרגיש שאתה מנהיג שם, איתם תתחבר. בכלל, מידת הענווה זה מה שמחבר בין, בין הדברים. וגם הביא מקדיש שלום לכל אדם, אבל תבין שאתה מתעסק עם, כשאתה מתעסק עם עריות, אז דרך ארץ שונה, ואווירה אחרת. כלומר, חשוב ששני הדברים נאמרים יחד, שלא יהיו עיוותים, שאתה מקדים שלום, כאילו שווה בין שווים, תבין שאתה בין עריות, וגם תבין שעוד שאתה מקדים, מחשיב כל אחד, יש מעמדות, וכל אחד הוא שונה. וכמו שאתה מקדים שלום לכל אדם, מתוך מידת ענווה, כך תהיה זנב. מה זה טוב להיות זנב? מצב נפשי שזנב זה מצב ירוד. מה טוב בזנב לעריות? אנחנו מתפללים בראש שנה, אנחנו אומרים יהי רצון שנהיה לראש ולא לזנב. יש ברכה בתורה שזה הברכות שאדם אמור להיות לראש ולא לזנב. אלא כשאדם הוא זנב לעריות הוא בעצם ראש. הוא בעצם שייך לראש. היעבץ אומר שראש של שהחלק הכי קטן של אריה זה אריה, אריה קטן זה אריה, זה קטגוריה אחרת. ואם הוא שואל, אז גם אם הוא השואל הכי עוצמתי, בכל זאת הוא בעולם אחר. אז להיות ראש, לשוף למעלה, אבל זה אף אחד לא רוצה להיות זנב לעריות, מכיוון שטוב להיות זנב. בעצם זה שאתה זנב לעריות, בעצם זה אתה ראש. האמירה הזאת של רבי מתיא זה בניגוד גמור לרומאים ולחוכמה עממית, שהרומאים אמרו עדיף להיות מספר אחד בכפר קטן, להיות מעין ראש כפר, עדיף להיות מספר שתיים ברומא, כי מספר שתיים ברומא אתה היי סוסייטי, אבל אתה לא מנהיג. פה אתה בכפר קטן, יש לך את המלוכה שלך. זוהי החוכמה העממית. אבל לאנשי מעלה, בא רבי מתיא ואומר, וזה גם מהניסיון האישי, שהוא היה מקום נידח, והוא אמר שכשיש את החיבור עם עריות, אז פתאום יש מידות אחרות, גבורה, אתה שואף ליותר גדול. לרמים יש את ה... ובוודאי ראש ישיבה, בעיה שכאילו הוא נמצא, הרבה אמרו שהם מעדיפים להיות תלמידים ולא רמים, כי הם כל הזמן, נכון מתלמידה יותר מכולם, אבל זה רק אם יש, עשה לך רב, זה רק אם, אם הם מוצאים גם את החיבור כל הזמן לעלות, ואם לא, לא באמת רמים, והרבה אנשים צריך למצוא גם רמים שיעור תיכוניות, איך כל הזמן מתעלים, וזה נדיר שצריך למצוא, איך לדאוג איך שזה יקרה. בוקר טוב.